לשנות לטובת את השיטה הממסד מסתבר עמוק בתוך הבירוקרטיה בלי אמפתיה מנצל את הסיטואציה מה שקורה לה הוא היום מחר יכול לקרות גם לי זאת המציאות הכי לא סרט בדיוני מגן דוד וחצי סהר למגבי הצער מצליחים רק את הפר חיים ביחד על התאר זוהי האירוניה סיופה של הסימפוניה חוזר היכולת להגיע להרמוניה למרות כל הקשיים את הטוב אני זוכר אם אני בבלבלה מיד אני אומר אני יודע צופים ומיליוני קולות צפים בתוך השיר צופים הקצפים וכל הכיסופים בתוך